נהיה כאן תכף עם שני כהן, כואמי ולירון תאני. איזה סרט לא כדאי לכם לראות בסופש. חשוב מאוד. ומה לוסי איוב חושבת על רמי קליינשטיין. גם חשוב. נתחיל. נתחיל עם המהממת מכולן. שני כהן. וואי, איזה כיף איתה. ממש, ממש, ממש. באמת, פשוט, אני אומרת מרואיינת כיפית, אבל פשוט אישה כיפית. יפה מבפנים ומבחוץ. טוב, אז נראה לי שהיה לנו כיף איתה. מאוד. בואו נראה. שני כהן, מה שלומך? בסדר, מה שלומכם? שמעת שביונסי ילדה תאומים? כן, מזל טוב. איזה ברת מזל היא. כל הזמן יש לה מזל. לא יודעת אם ללדת. לא, ללדת בשתי לידות, שלושה ילדים, זה מדהים. זה גם מאוד קשה. זה גם מאוד קשה. נכון, לפני ש... אני זוכרת שכשיצאתי לרחוב עם תינוקת אחת, וראיתי אמא עם תאומים, אני זוכרת בבאזל הלכתי אחריה, ואז שמתי יד על הכתף ואמרתי לה, כל הכבוד. והתכוונתי לזה בכל... בעומק הכי עמוק שאני... אני ממש... אני רואה אנשים עם תאומים, וחברה שעכשיו ילדה... תאומים בנים אחרי שני בנים ראשונים. וואו. זה נראה לי, זה מדהים. יש לי חברה עם שתי זוגות תאומים. טוב. וואו, תשמעו, אנחנו מדברות פה על דברים מאוד קשים. אני רוצה לדבר עליה. לי יש עוד אחת. נופלות על הרגליים. סדרה שאת מככבת בה עכשיו. שזה בעצם פעם ראשונה שאת גם מובילה סדרה, וגם בדרך כלל אנחנו רגילים לראות אותך על ה... ממש לתיאטרון, או בדברים נורא גדולים מהחיים, בדמויות. נכון, המון פאות. כן, זה בלי איפור. בלי איפור. מדהים. קודם כל, זה היה דבר שהיה לי מאוד קשה להתרגל עליו בהתחלה, כי הרגשתי ערומה כל הזמן. אמרו לי, אין איפור. יש שכבת בסיס מאוד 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 דקה של המייקאפ שהיא כמעט לא קיימת. כל פעם הרגשתי שעובדים עליי, שלא באמת מאפרים אותי, אחר כך אמרה לי שאני צודקת. כדי לתת לי תחושה, אז היו, אבל עושים לי קרם לחור, כל מיני דברים, ופתאום הרגשתי נורא חשופה. אבל משחק זה לא דבר חשוף וערום בכל מקרה. לגמרי, אבל תחשבי שזה אחרי שנים של דמויות ופאות והתחפשויות ותוספות, ואתה נורא מתחבא מאחורי דמות, ואתה נותן את הכל, ופתאום זה נורא קרוב אליי. וזה מבהיל וזה מהנה בו זמנית. זאת אומרת, אני התאהבתי בזה לגמרי. אני הבנתי שכתבו את, זאת אומרת, ליעקו אתכם קודם? ואז כתבו את הסדרה. זה מצחיק. בעצם כשהגעתי לארץ נהדרת, אז מולי סגב, חבר, איש כלשהו, אמר לי, תשמעי, אנחנו מנסים לעבוד על איזו סדרה של שתי בלשיות, אני מדברת איתך על שנים אחורה, ואולי תפגשי ככה עם רותי, אולי תראו, אולי זה יגע, רותי רודנר היוצרת. ונפגשנו, וזה היה, קודם כל, חיבור מאוד טוב, וכל התהליך הזה היה בליווי צמוד. זאת אומרת, כל סצנה שנכתבה, בעצם אחר כך, בעצם שכתבנו אותה יחד. אז זה גם נורא כיף, כי אין שם מילה שאני יכולה להגיד שאני לא עומדת מאחוריה. זה גם מובן מאליו. זה ממש מרגיש כאילו את שמה באופן טבעי. עשית משהו כדי להיכנס לדמות? אז קודם כל, נפגשתי עם שתי חוקרות פרטיות, שתי בחורות מאוד שונות אחת מהשנייה, וזה היה מרתק להיכנס לעולם שלהן, שתיהן מדליקות כאלה, ומנגד, לא היית חושבת שהיא חוקרת פרטית, בחיים. חלק שזה חלק מהעניין. ואת כל מיני טריקים קטנים שגם, שאני זוכרת שהיא לימדה אותי, כל מיני טריקים, גם רותי כמובן נפגשה עם כל מיני בלשים, וביחד כל פעם היינו מביאות את כל ה... מה עושים? מה עוד נכניס? כל הקטע הזה שאת תמיד יש לך כובע בתיק כדי להסוות את עצמך. משהו מזה מלווה אותך? אז זהו, הייתה תקופה שממש נשאבתי לתוך חנית, בתקופה של הצילומים, וגם קצת לפני, כשכבר התחלנו ערב-ערב לשבת על זה ועל הטקסטים ולשנות פה, זו הייתה תקופה מאוד, קודם כל, אני זוכרת ש... לחשוד באנשים. קודם כל, היו לי ציפורניים וכססתי את כולן, ונשארתי בלי ציפורניים, והרגשתי שזה מאוד נכון לדמות. לא יודעת, זה הרגיש לי, אין שם שום, זה, הם כבר גדלו חזרה מאז, אבל הרגשתי שיש לי פתאום איזו מידת ביטחון כזאת, שאין לי אותה בחיים. אני פחדנית, אני די פחדנית, אני חשד...
אני מפחדת, אני קיבלתי בירושה מאמא שלי, באמת, מתנה נהדרת, אותי יושבת באוטו... מתנות קטנות. יושבת תמיד באוטו ככה, ו... כן. מתנות קטנות. ופתאום התהלכתי באיזה מין ביטחון אחר, זה היה לי נורא נעים. כי את יודעת איזה משהו על המציאות, את רואה את הסודות כאילו, של כולם. כאילו, אני לא מפחדת. אני לא מפחדת, קודם כל, אני לא מפחדת. זה נורא קשה להסביר, אבל גם עצם זה שחניתי יודעת לראות, ויודעת להסתדר, ויודעת לפרוץ קצת, ויודעת... כאילו, אני לא מפחדת. וזה מאוד חנית שהשפיע עליי, על שני, באופן שהוא מאוד לא אופייני. כבר 7 שנים בארץ נהדרת, אחת האנשים הכי מצחיקות בארץ. תודה. דרמה או קומדיה? וואי, אבא או אמא. זה כמו גם, זה גם קשה, כי גם יש תיאטרון, אז כאילו זה גם אח, כאילו... נכון. תיאטרון או קולנוע. זה נכון, שאלה. הקולנוע עוד לא עשיתי, קראתי הרבה תסריטים, אבל אני חושבת שבאמת חלק מהדרך שלי היא מאוד מאוד חשוב לי לבחור מה כן לעשות, כי קראתי המון המון תסריטים, גם לפני נופלות על הרגליים, תסריטים של טלוויזיה וגם תסריטי קולנוע, ואני אומרת, אני תמיד מעדיפה לא לעשות, מאשר לעשות משהו שאני לא ב-100% מרגישה שזה... שזה הדבר הבא שאני יכולה לעמוד מאחורה ולהתאבד עליו. טוב, זה באמת. מרגישים את זה. תוצאה, נכון. תודה, שני. תודה לכם. תודה רבה. היה ממש כיף. כן, תודה שבאת אלינו. קצת דיברתי הרבה ברצף, אבל בסדר. זה חלק לך. אנחנו מוכנות לשבת ולשמוע אותך כל הערב. היה כיף. תודה, בנות. תודה. ניקול קידמן חוגגת 50, שזה דבר מדהים בפני עצמו, כי בתחושה שלי, היא לפני דקה הייתה טינג'רית שרוכבת על סוסים למערב, בסרט הזה עם תום קרוז. איכשהו היא גם נראית פחות או יותר אותו דבר, אותו שזה דבר. כבר קסם מסוג אחר כנראה. והסדרה שהיא כיכבה בו לאחרונה, שהחזירו אותה קצת לתודעה, הוא גם סוג של קסם באיזשהו אופן. איזה סדרה? שקרים קטנים גדולים. אני אלך לראות. ניקול מרי קידמן נולדה לפני 50 שנה בהוואי, ובגיל 4 חזרה עם משפחתה לאוסטרליה. שם שיחקה בכמה סדרות מקומיות, אבל תמיד חלמה על הוליווד. הפריצה העולמית שלה הגיעה ב-1990 בסרט ימי הרעם לצד תום קרוז, שהכירה על הסט והפך לבעלה באותה השנה. בהמשך השתתפה גם בסרטים בטמן לנצח ופיתוי קטלני, עליו זכתה בפרס גלובוס הזהב. ב-1990 הזוג בחיים חזר לשתף פעולה, בסרט הפרובוקטיבי עיניים עצומות לרווחה. רק בתחילת המילניום, קידמן נכנסה לליגה של הגדולים, עם שורת סרטים מצליחים. מולן רוז', עליו זכתה בפרס גלובוס הזהב, והייתה מועמדת לאוסקר. Love is just a game. והסרט השעות, עליו זכתה באוסקר, בגלובוס הזהב ובפרס הבאפטה. And the Oscar goes to... ניקול קידמן. ב-15 השנים האחרונות, אחרי לא מעט תפקידים שנקטלו, בסרטים נשים מושלמות, אוסטרליה, העיתונאי וגרייס ממונקו, התקשורת עברה להתעסק בגירושים של קידמן מקרוז, ובמראה המשתנה שלה, פחות בכישורי המשחק. אבל נראה שהשנה, קידמן חזרה ובגדול, עם אהבת המבקרים והקהל על תפקידה בסדרה שקרים קטנים גדולים, וארבעה פרויקטים חדשים בפסטיבל קאן האחרון, הוליווד מאמצת מחדש את הכוכבת האוסטרלית. יום הולדת שמח! אנחנו הרבה, רוב העבודה שלנו בתוכנית זה להמליץ על דברים טובים ולהגיד לאן ללכת ומה כדאי לראות. מדי פעם אנחנו ממש מרגישים שהאחריות שלנו להזהיר מה לא. מה לא? אלי יונתן גת, יש הזהרה. אהלן, יונתן גת. אהלן. יאללה, תתחיל לתנף. איזה סרט ממש לא כדאי לראות. טוב, זה ממש קונצנזוס. הסרט החדש של המומיה עם תום קרוז. הידוע לשמצא, אני קראתי כמה ביקורות. הידוע לשמצא זה תום קרוז או הסרט? הסרט. שניהם, מסתבר. אגב, אני לא היחיד, מאות אלפי אנשים כבר דרגו את הסרט הזה כנכשל טוטלי, עם ציון של 44 מתוך 100. יואו. ולמרות זאת, הסרט עושה המון כסף בקופות. אז כי ההורים שולחים את הילדים ואומרים להם, קרו כרטיס, תראו מה שבא לכם. הסרט הוא... אפילו לא רע בקטע טוב. אפילו לא בקטע טוב. אתה ראית אותו? בטח. ו? לא ראוי למאכל. ובערך פחות או יותר כמו שלקחו שאריות במסעדה של כל מה שנשאר, וגם ירבבו את זה ביחד ונותנים לכם לאכול. זה כמו התערבות. קח 100 שקל ותאכל את זה. פחות או יותר, קחי 40 שקל, תראי את הסרט. זה פשוט, זה כמו כל סרט שראינו אי פעם בעולם, מעורבב ביחד. יש שם הכל. יש שם גם מומיות, יש שם גם זומבים פתאום, הסרט הופך להיות סרט זומבים. אז רגע, בוא נראה קטע. סרט אסונות, בבקשה.
You are alive because you were chosen. Chosen? By what? Evil. The ultimate evil. איך זה קורה לשחקן כמו טום קרוז? הוא לא אמור להיות מספיק מנוסה לקרוא תסריט, כן? הוא בבעיה גדולה, כי לדעתי הוא כבר 18 שנה לא עשה סרט טוב מאז מגנוליה ועיניים עצומות לרווחה. כל סרט שהוא עושה, או לפחות רובם, הם די נפל. והוא צריך לצאת מזה, כי הוא כבר לא טום קרוז בין ה-25 שעץ רץ ומתאגרף. הוא כבר בן אדם יותר מבוגר, הוא צריך לעשות דברים שמתאימים לגיל שלו, ויש הרבה תפקידים שיכולים להתאים לו. מומי הזה, הסרט הזה הוא סרט ראשון בסדרה? אז זהו, זה סרט רביעי בסדרת המומיה, אבל בעצם ראשון בסדרה של הרעיון להחזיר את כל המפלצות העתיקות של חברת קולומביה שמחזיקים בזכויות האלה, כמו פרנקלשטיין והגיבנים נוטרדם ועוד כאלה של משנות ה-30, כן? הם התחילו לא טוב. הם התחילו די גרוע, הם למעשה ניסו לעשות את זה כבר לפני 3 שנים, וזה לא הצליח להם. עם דרקולה ההתחלה, שם הוא בקטע טוב, בוזר. אז עכשיו מנסים לעשות את זה שוב, עם סוג של המומיה, מעבירה את השרביט לדוקטור ג'קל, ומיסטר הייד. בקיצור. בלגן, אבל אנחנו מרגישים שעובדים עלינו, זאת אומרת, הכל כל כך הרבה קלישאות, הכל כבר לעוס. למשל, יש איזה רצף של 5 דקות של אסונות, ואז מגיע גיבור ועושה כזה, זה היה אינטנסיבי. והבדיחות האלה ששמענו אותן כבר כל כך הרבה בסרטי שוורצנגר, אז זהו, אני לא אוהב שמגישים לי אוכל שנאכל כבר. מחומם שאני לא. תודה שבאת להזהיר אותנו. שזה אני פה. ראו הוזהרתם. אנחנו נצא עכשיו להפסקה קצרה, מיד אחר כך לוסי איוב שלנו יוצאת להגנתו של רמי קליינשטיין. נדייק, היא יוצאת נגד המתקפה האישית נגד רמי קליינשטיין. מיד. התוכנית משודרת בחסות. קרפור, החופשה היוונית שלי. מצאתי באשת אורס. אחד מכל 3 הרוגים בכביש הוא הולך רגל. אילו היינו מתייחסים אל כל הולך רגל כאל בן משפחה, זה לא היה קורה. הגיע אליי חשמלאי. שלום. שלום. כדי להיות רגועה, רק היית צריכה לבקש ממנו רישיון חשמלאי בתוקף. הזמן חשמלאי. אבל לא נעים. בבקשה. חשבת שתשאלי אותו באגביות כשתכיני לו קפה. מאיר? מה? אבל לא נעים. כמה סוכר? 2. חשבת על איזו חצי בדיחה, חצי שאלה כששילמת. אז מה, מהיר, אתה מאיר בתים כבר הרבה שנים. מה? אבל לא היה לך נעים. תודה! גם כשהשריפה פרצה, היה לך לא נעים. קוראים לזה ביו, וזה הולך לשנות את... מה זאת אומרת? זה הדור החדש. שידור מטורף, לעומת מה שיש. יש כאן טכנולוגיות חכמות מאוד. יש לו מארז קשיח שמגן עליו. חיכיתי לזה המון המון זמן. הגיע הזמן להשתדרג. ב-1 ביוני 2017 מונפקים רק תעודות זהות ודרכונים ביומטריים חכמים המגינים על זהותנו. בחוף שבו אתה לא שומע את הקריאות של המציל, תביא בחשבון שגם המציל לא ישמע את הקריאות שלך. אל תתמודד עם הים לבד. אם אין מציל, לא נכנסים. אומץ נדרש לעמוד על במה ולשיר מול קהל. נדרש. ולעשות את זה כשכולם אומרים לך שאת מזייפת. נדרש. ההצגה מעוללת בתיאטרון חיפה מביאה את סיפורה של זמרת אחת שזייפה את דרכה עד לקרנגי הול. רציתי להגיד באופן כללי שכשאת רוצה תשובה אינטליגנטית ולעניין, תסתכלי על ליאורה.
אם את רוצה משהו שהוא כזה טיפה עם הומור וארוך נורא, סתכל על ידם, אם את רוצה לרלור בלתי פוסק, סתכלי עליי. הסיפור הוא על זמרת שבאמת הייתה פלורנס פוסטר ג'נקינס בשנות ה-40, זמרת שזעיפה. היה לה קול משלה, והיו לה המון מעריצים, שזה דבר שמאוד מפתיע, והיא מילאה אולמות אפילו את הקרנגי הול, והיא הייתה מזייפת בגדול. כשאני שומעת את מחיאות הכפיים, אני נזכרת שעל כל איזה טיפה שצוחק, יש עוד אלפים שמחכים רק לפתוח את הלב. הלכתי עם הבן זוג שלי לראות סרט בקולנוע, במקרה לא ידענו אפילו מה אנחנו הולכים לראות. זה היה הסרט פלורנס פוסטר ג'נקינס שמרי סטריפ מככבת בו. פעם ראשונה שנחשפתי לסיפור הזה, הוא הדהים אותי. ומיד אחרי הסרט פתחתי את הגוגל ובדקתי אם כתבו מחזה על פי הסיפור וכתבו כמה מחזות. קראתי את כולם ובחרתי את המחזה הזה. הדמות שלי שמו קוזמה מקמון, שם מיוחד, אך לא שמומצא. בעצם זה התפקיד הכי משמעותי, אני יכול להגיד, וגדול שהיה לי בתיאטרון. הוא בעצם הוביל את הסיפור. אפשר להגיד שבאיזשהו מקום הוא הגיבור של המחזה הזה, כי אנחנו רואים את הכל דרכו. Is it an earthquake or simply a shock? Is it a good turtle suit? וכאילו, הצגה מצד אחד מאוד אינטימית של שלושה שחקנים, אבל זה קומדיה. היא מלאה במלא אלמנטים, הופעות וריקודים ושירים. כולנו מקווים שהקהל יתרגש גם כן מהסיפור כמו שאנחנו מרגישים. שהוא יכול לרגש. ומה עם המדם? היא לא התחתנה אף פעם? כשהיא הייתה בת 17, היא ברחה עם איזה רופא לפילדלפיה, זה נגמר מהר וכואב. אני חושבת שהיא עשתה את זה רק כדי לברוח מאבא שלה. אני מרגישה שיש אצלנו עכשיו נורא את הדבר הזה שמי צודק, כאילו, בכל עולמנו הפוליטי, החברתי, ויש אמת אחת, לכל אחד יש את האמת שלו וברור. שזאת האמת. האמת היא לא תמיד נמצאת אצלך, גם שאתה נורא נורא בטוח שהיא כן. מה זה באמת זיוף ומה זה אמת? ומי יגיד למישהו שהוא מזייף אם הוא עדיין מצליח לרגש אנשים? לוסי איוב שלנו. שלי. גם שלי. טוב, קצת. ונורא כיף שכזאת אישה חכמה ומדויקת נמצאת במערכת שלנו וכותבת דעות באמת צלולות ומפתיעות במקרה הספציפי הזה על הדיון. כן, זה הפתיע אותך? מה שהיה להגיד על השיר של רמי קליינשטיין ו... ורענן שקד. כן. זה הפתיע אותי כי זו הייתה פרספקטיבה באמת כל כך לא מתלהנת ושפויה, ואני רגילה שאם מישהו מרים גבוה אז צריך לקפוץ יותר גבוה. והיא מיכה. מתנות קטנות. רענן שקד העלה אתמול פוסט בפייסבוק שמביע את הסתייגותו מתופעת ההדתה ומהכפייה הדתית הסמויה במערכת החינוך. נושא לגמרי ראוי לדיון, אלא ששקד החליט לפתוח את הפוסט שלו במילים רמי קליינשטיין הוא אפס, אין לי צורך לנמק. סליחה, רמי קליינשטיין הוא כבר לא אפס, הוא מוזיקאי מוכשר בסוגת השמלץ, כפי שתיקן רענן כעבור חצי יממה, והמון תגובות זעמות, ואז לפנות ערב גם מחק את הפוסט לחלוטין. בכל מקרה, פה איבדת אותי, מר שקד. למי שתהה למה רמי קליינשטיין הוא אפס, הסיבה היא שהוא בחר להלחין ולבצע את השיר מתנות קטנות. שיר שמשמיעים לעתים תכופות בטקסי סיום בגני הילדים ובבתי הספר, אך אבוי, הוא כולל את המילים כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים. ובכן,
אתה יורה לכיוון הלא נכון, וזה מסוכן מאוד. בימים שיוצרים נלחמים על זכותם לומר את שהליבם מבלי שיאיימו עליהם בשלילת תקציבים, אתה תוקף אדם אחר ששר את שהליבו רק כי אתה לא מסכים עם האמונה שלו. מתקפה אישית, בלי הצורך לנמק משום מה. אבל זו ממש לא הבעיה היחידה בפוסט הפרובוקטיבי שלך. אם מישהו היה משמיע את נערת רוק בטקס דתי, כתבת, כולם היו נוטשים את האולם. אתה משווה בין שיר מטיפני והיום, סוף ציטוט שמייצג את הציבור הדתי לדעתך, לבין שיר שעמוס לעייפה בתיאורים של זיונים, כי מה? הוא המייצג האולטימטיבי של החילוניות מבחינתך? קצת מעליב. אתה מנהל את המלחמה הצודקת שלך בזירה הלא נכונה ומול האנשים הלא נכונים. כן, המגמה קיימת, וזה מפריע גם לי שפוסלים ספרים במערכת החינוך על סעיף עידוד התבוללות ושדוחפים ציטוט מתפילה בהקדמה של ספר האזרחות. אבל רמי קליינשטיין, גם אם לא זמר המאה בעיניך, לא אשם בכך. ורק להרגיע, כי אני מרגישה שאתה קצת בהיסטריה, בתור מי שגדלה בחינוך קתולי, שרה לאלוהים כל החיים ויצאה אתאיסטית, תן קצת קרדיט לחינוך שלך וליכולת של הילדים שלך לשמוע דעות ואמונות של אנשים אחרים, מבלי שתוך רגע יעזבו את הבית לישיבה הקרובה. תודה שהייתם איתנו. מחר נהיה כאן ב-11 כרגיל. עם גילה אלמגור, בילויים לסוף השבוע, אביור מלסה ועוד מלא תרבות. ניפרד עם ההופעה המהממת של לירז צ'רחי המהממת. המהממת. נוזי, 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 בחוש גילית מנוזי, דרור נבוד בגירי, דלמנו ובוזי, יקי ידוני דלמן, מהו בחוש גילמן, מה נודי... לירז. השיר שאנחנו שומעות ברקע זה נוזי נוזי, מתוך האלבום החדש שלך. נכון. וזה ממש מזיז בצורה ממש ספציפית. כאילו, יצא לכולנו, אתה מאוד. תזיז אותך עם נוז. כן. וכל האלבום בפרסית. נכון, כל האלבום פרסית, לאלבום קוראים נז, והוא יצא ממש לפני פחות מחודשיים. מה זה נז? נז בפרסית זה סוג של פינוק נשי מנומס כזה. אני חושבת שהמציאו את זה בגלל שאנשים לא יוכלו לבקש משהו מהגבר באופן ישיר, אז הם באו בנז. זה כזה קים קרדשיאן סטייל. כאילו אם מישהי היא רוצה להגיד כן, אז היא אומרת, אורי. מלא דרמטיות. אם מישהי רוצה להגיד לא, אז היא אומרת, נא. אז זו שפה שמדברים עם גברים, כי נשים עם נשים לא צריכות. נכון. הם לא עושות את זה אחת לשני. לא, לא. זה נז כאילו בקטע של פסיב, אגרסיב, פרסי, המון רוח נשי ופינוק, לעומת איזשהו משהו שהוא נורא מתבקש לקבל אותו עכשיו. אנחנו מכירות את זה טוב, תכלס. את יודעת פרסית מהבית? כן, ההורים שלי שניהם עלו מאיראן בסוף שנות ה-60 וה-70, תחילת ה-70, ואת המוזיקה הזאת אספתי בלוס אנג'לס לפני בערך עשור, שנסעתי לכל מיני אודישנים ושיחקתי שם בכמה סרטים, ולתוך זה גם כתבתי והלחנתי. מצאתי בקול של הזמרות משנות ה-70 איזשהו משהו מאוד מחאתי, שמאוד נגע לליבי, כי גדלתי לסבתות שהתחתנו בגיל 11 וחצי, וילדו ילדים בגיל 13, את מכירה את זה מהבית. איכשהו הסיפורים האלה נורא נכנסו לי לוורידים ונגעו בליבי. ומההתחלה או שזה משהו שקרה בשלב מאוחר יותר? ההבנה הזאת? ההתחברות, כן. כנראה שזה תמיד היה בוורידים שלי, אבל החלטתי שאני הולכת לשיר את השירים האלה כדי להשלים איזשהו מעגל בתוך עצמי, עם שאלות שהיו לי לחקור אותן, והגעתי לאיזשהו שלב שבתור אמנית לא הבנתי איך אני ממשיכה לחפש את עצמי אם אני לא חוזרת לשורשים שלי. כן. שמעתי שהמון איראנים יוצרים איתך קשר. נכון. מי האנשים האלה? אנשים ממש רגילים, כמוני, כמוך, שנמצאים באיראן, גברים ונשים, שלא מבינים איך זה הגיוני שזמרת ישראלית שרה בפרסית בצורה משוחררת, כי לגבר באיראן אסור לשמוע נשים שרות, מן הסתם גם אישה לא יכולה לשיר בדיוק, זה מתחיל להיות, אני כל הזמן אומרת שאיראן זה כאן, אנחנו רק בהתחלה, צערי. לא, אני מגזימה, אבל אני מתעסקת בנושא הזה הרבה, כי אני באמת מקבלת תגובות מהמון אנשים באיראן שאומרים לי, עוד, אנחנו רוצים לשמוע עוד, תמשיכי, תעשי, תצרי, תעשי את מה שאנחנו לא יכולים לעשות כאן. יש איזה פער בין איך שאנחנו כאן תופסים את איראן, כי זה מילה כל כך טעונה, מה שאנחנו מדמיינים סביב זה, מה שאני מדמיינת סביב זה, זה קצת התואת... כמו שאנשים מדמיינים את ישראל כשהם נכון, לא היו בה. נכון, בדיוק. אז המון מהאנשים באיראן מדמיינים את ישראל, כמו שאסתר אמרה, בצורה דרמטית, כמו שאנחנו מדמיינים את איראן בצורה הזאת,
אני חייבת להגיד שאני דרך הסטוריז באינסטגרם עוקבת אחרי איראנים שהם הכי מדהימים על, על, על קבוצות של איפסטרים ושל היפים ואנשים שעושים מוזיקה ומבשלים טוב, ואני מתה מזה, כי את זה חיפשתי כל החיים שלי. אני רוצה לשאול על עוד פרויקט שאת מעורבת בו עכשיו, שזה פרידה, מחזה מחול. נכון, תיאטרון מחול, הבימה, התיאטרון הלאומי שלנו. כן. גידל ביצים, סליחה על המילה, זה ותיאטרון לאומי זה כזה. אבל גידל ביצים לעשות הפקה של תיאטרון מחול על החיים של פרידה קאלו. מה משך אותך בא בפרידה? פרידה היא מיליון נשים באישה אחת, והיא המלחמה הטובה שלנו, הנשים של היום, למצוא את האיזון בין החלומות ולבין המציאות. כמו באלבום הזה, אני מתעסקת המון בעצמה נשית ובכוח לשחרר את הנשיות, ופרידה היא חגגה את זה. כן, זה מסביר אולי אתך. אז הגיע אליי בדיוק באיזושהי נקודה שנכנסה לי ללב, אמרתי, טוב, וזה גם מחול שזה חלום בפני עצמו, פשוט... זה כיף לך שאת יודעת לרקוד ככה. תראי, אני לא רק דנית, אני יודעת לרקוד, אני על הבמה שחקנית וזמרת שרוקדת, אני גם שרה שם קצת. ותכף את גם תשירי כאן אצלנו, אז אל תלכי לשום מקום. לא הולכת, לא זזה, תבואו לראות את פרידה. כאן, כן. תבואו ב-28 לשישי לסינמטק בתל אביב, יש הופעה במסגרת פסטיבל אחותי, וב-2 לאוגוסט בזאפה תל אביב. אני הכי אשמח להזמין אתכם. נדשתים דוניו אינג'ור במונה סל סל אינג'ור